רוצות לראות את הנחש? כן! בנות, מי מוכנה ללטף את אבי? לא. אז מה, את לא התחלתם? טוב, אני במשרד שלי אם אתם צריכים משהו. מעולה, תודה. כל בסדר? מעולה. נכון, אוקיי. הכי טוב. מה קורה, גידי? אני לא רוצה להגיד. אתה חייב. אני לא אוהב אותך. מיכל מתחתנת בנר השמיני של חנוכה, והיא עדיין לא יודעת מי החתן. שייך, מה אני אגיד לך? את חתנת עם גידי? לא. קטן על השם להמציא לי חתן עד בנר השמיני של חנוכה. את חתיכת ניפוס, מיכל. הוא יפני, שהתגייר. שלום. טוב, אסף, מה אתה מחפש בבחורה? את ההפך ממך. את מוכנה להיות אשתי? באמת? אנחנו יושבים בו שעתיים, אתה לא הסתכלת עליי פעם אחת. אם אני לא מסתכל על אף אחת, אשתי נהיית הכי יפה שיש. אתה יכול להוסיף איזשהו קישוט כזה בצד של החתן, שזה ייתן קצת יותר איזון? מה יהיה? אני אומר שזו דרך אחת להתמודד עם זה. לא, עדיף שיפתח לו הלב כבר. טוב, מאמי. את מיכל, נכון? וואו. ממש וואו. לא הצלחתי להבין אם הוא מוצא חן בעיניי. רגע, את לא רוצה לדעת מה אני עם הלב שלך. שאת לא מתחתנת מחר. אני יודעת את זה. את מאמינה בזה? הכל פתוח, הכל אפשרי. בטח, זה אוהב אותי.